הקרבה, האינטימיות לטבע. זה נותן לך איזושהי הרגשה של שייכות, משהו שאתה לא מקבל ביום-יום, פשוט להיות שם. להיות קרוב לטבע, להיות חלק מהטבע, להיות מסוגל לשכב במסתור שלא ממש יודעים שאתה שם, הציפורים ממשיכות בשלהם. בשבילי זה מחזיר קצת טעם. כל היום אנחנו רצים, קניות, עבודה. כשאתה יוצא החוצה, גם השמש, גם קצת להתלכלך, לחזור קצת למקורות. קורה ששוכבים במסתור ויכולים לשכב שעה ואף ציפור לא תגיע, יכולים גם לשכב 3 ו4 שעות ולא קורה כלום, חוזר הביתה עם כרטיס ריק. יכולים להיות גם ימים אחרים שאתה עוד לא מספיק להכניס את כל הגוף לתוך המסתור וכבר נוחתות לידך ציפורים. פשוט הקרבה לציפורים, הקרבה מאוד, גם פיזית. יש צילום אחד שמאוד מאוד אהבתי, של יסור כהה במפרץ אילת. אחת התמונות שאני הכי אוהב. כדאי לצאת לצלם, כדאי להיות בחוץ, לא ללכלך, לא להרוס, ולשמור על המקום שיצאת אליו, בדיוק כמו שהוא היה לפני שהגעת. האפשרות לצלם ציפורים, שזה האידיאל מבחינתי, מתוך מסתור, באמת מאפשר לך להגיע להיות מחובר יותר, לזהות כל נוצה, לזהות כל צורת התנהגות. ושוב, זה הקרבה הזאת מאפשרת. אז אני חושב שאם רואים צילומים של מרבית צלמי הציפורים היום, יש איזושהי משיכה מסוימת, יש הרבה יופי והרבה חן בצילומים, ואני חושב שזה גורם לאנשים לפתוח את העיניים קצת יותר. זה חשוב שבמעט אזורי מחיה שכן קיימים עדיין, במיוחד באזור שלנו, של המרכז, נדע לשמור עליהם קצת יותר טוב.